סוחר עצמאי בבורסה, רוצה ליהנות ממערכות מסחר מתקדמות המאפשרות בניית אסטרטגיות השקעה? רוצה! אני רוצה! רוצה! למה אתה מדבר ככה? אני עוד עובד על הדמות של סוחר עצמאי. לא, לא. רוצה! סוחרים עצמאיים בשוק ההון, הבנק הבינלאומי, חבר הבורסה הגדול ביותר במסחר בניירות ערך. בואו לסחור עם המובילים ותיהנו מביטחון של בנק, ממענה אנושי בדסק שוק ההון וממערכות מסחר מתקדמות. חפשו מסחר עצמאי בבינלאומי. מה אהבת?